היום שמענו שהמערכת חשפה כוונה לבצע פיגוע גדול בישראל. אבל המערכת הזאת, שמיד אני אדבר עליה בהתאם לשאלה, היא פתחה את מעבר ג'נין, ועשרות אלפים של ערבים ישראלים נכנסים עכשיו לג'נין. מה חשבתם? הם לא יביאו איתם טרור? פצצות? כמה אפשר להיות טיפש? בסדר, כשאמרתי את זה ב-2022 לגבי עזה, אמרו בסדר, הם היו תמימים, אבל עדיין, עדיין תמימים? עדיין? גם בשלב הזה? ברחו לנו השאלות, כן, הנה הם חזרו. אוקיי, הלאה, לא דילגתי על אף שאלה. לפעמים אני מדלג ואז אני מקבל שטיפה מכם. דילגת על שאלה? אני כבר מפחד. אה, או, זאת שאלה מעניינת. רועי. אתה מזכיר המון את הממסד הביטחוני, יפה עם כל הכבוד, ואת העובדה שהאתר קם בעקבות, בעקבות כישלונותיו. אני קצת קיצרתי את השאלה שלך, הייתה מאוד ארוכה. נכון, האתר קם ב-2006, כי לא יכולתי לסבול יותר כבר, הייתי חייב קול, לא היה לי קול. למי הכוונה, אם יש שמות? אוקיי, בוא נדבר על זה, נושא מעניין, ש... וגם חשוב. כאן אנחנו רואים את האשליות, באמת ריכזתי כמה. על קצה המזלג, אני יכול לצאת לכם הרצאה שלמה על זה, אשליות של הממסד הביטחוני בישראל. ב-2008 זאת הייתה הערכת אמן מחקר שצריך לתת את רמת הגולן לאסד כדי לקבל ממנו שלום. באותה תקופה, קצת לאחר מכן, הגיע ג'ון קרי לארץ הוא היה יושב ראש ועדת החוץ של הסנאט בתקופת חוסיין אובמה והוא נפגש עם בשאר בדמשק המון פעמים, לפחות עשר פעמים עם אשתו שעכשיו אומרים שהיא הולכת למות, אולי מתה, אנחנו נבדוק את זה, כן? לא שזה חשוב כל כך. בשאר מתחבא מתחת השטיח שאף אחד לא יראה אותו, אנחנו יכולים להפיל אותו והוא יודע שזה יתקרב. ויזמם עם הממסד הביטחוני את מסירת רמת הגולן. באותה תקופה הייתי מופיע הרבה בתקשורת, בתוכניות בערוץ 2 שהיה, וניהלתי דיונים כמה המערכת טועה, ואנחנו חייבים את רמת הגולן מבחינה ביטחונית, וחוץ מזה, זה כבר, יש שם יישובים, הכל, והממסד הביטחוני לא קיבל את זה, ונלחם כדי לתת, למסור את רמת הגולן, ואז הגיע דאעש לשם, והקריסה הגדולה שעדיין קיימת ברגע זה, אם היו עושים את האיוולת הזאת, כן? הייתם מקבלים את כל אל-קאעידה ודאעש וג'בת א-נוסרה בגליל ואנחנו כבר מקבלים בגליל זאת אומרת, מה שאני דיברתי עליו זה לא אוהם, זה לא אשליות, זה כבר קורה עכשיו מקבלים את זה בלבנון, תארו לעצמכם משני הכיוונים ועוד היינו נותנים להם מקפצה על הכנרת מה אתם יודעים אז אם אני חוזר לאחר מסירת רמת הגולן ב-2015 ב-2018 ה-INSS שזה המנהיג הרוחני שלהם המנהיג הכללי זה המכון למחקרי ביטחון לאומי דיברו על נסיגה חד צדדית מרוב יו"ש שנבין את זה הם רצו שהרקטות שהמרגמות, פצמרים, יהיו על נתב"ג זה ביטחון לאומי לא סתם לאומי והיה איזה גנרל אמריקאי בשם ג'ון אלן שהם הביאו ב בעיין אס אס, זה אותם אנשים שעוזבים את הצבא ואז הם מרשים לעצמם לדבר בגלוי באותו ארגון, מכון. תמצאו שם את כל השמות. ג'ון אלן, הוא בא עם איזה תיאוריה, ב-2018, שיהיה מיסוך אלקטרומגנטי בין ישראל לבין יהודה ושומרון. פנטזיות. עד שהבנתי שג'ון אלן הזה מעורב בעסקאות ביטחוניות עם אותם אנשים שהציעו את הדברים ההזויים האלה. חפשו את השמות. או התזה הנהדרת מאוסלו שהרשות היא הפרטנר לשלום. היא מתה עליכם הרשות. היא רוצה בדיוק את אותו דבר כמו חמאס אבל רק בדרכים אחרות. כן? באמצעות לגיטימציה בינלאומית. או איראן. תראו איראן התחלנו לדבר על נשק גרעיני באיראן ב-1998 היה שמעון פרס, אמר אם לא יהיה הסכם שלום, איראן תתגרען. טוב, אנחנו כבר ב-2024. מאיר דגן, 2014, זה יהיה, השעה, איראן כבר יהיה לה נשק עם טילים. איראן, אם הייתה רוצה, כבר מזמן הייתה רוצה, עושה את זה. איראן השתמשה בנשק הגרעיני כאיזשהו איום על המערב. שבשביל לרצות אותה בנושא הזה ויתרו לה על הכל, על המיליציות, על הנוכחות בסוריה, בעיראק, בלבנון, השאיפות שלה במפרץ הפרסי, חמאס, חיזבאללה, הג'יהאד האיסלאמי, אתם מבינים? זאת אומרת, היא השתמשה במנוף שמפחיד את העולם, וישראל ניפחה את המנוף הזה, ובצדק ניפחה, אבל איראן השתמשה בזה כדי שהיא תקבל איזושהי הרתעה בנושא הגרעיני, ואז היא תוכל לעשות מה שהיא רוצה. זה מה שקרה. אז עכשיו המיליציות האלה שלה מאיימות עלינו אולי אפילו יום אחד ברמה קיומית. אז זה הנשק הגרעיני שהתעסקו איתו, או מה שקרה ב-2022, פה זה כבר בעידן הקרוב, אתם זוכרים את המאבק שלי, כמה כעסתי, בא, באתר בערוץ, שתם, בערוץ 13, שהיה אברי גלעד, הכל מופיע ביוטיוב, בא הממסד הביטחוני הגאוני, הגאוני, באמת, אנשים גאוניים, שכל מה שהם אומרים, תמיד תעשו ההפך. זה יעבוד. מה הם אמרו? אם ניתן להם שטח ימי עצום, בגודל גדול יותר מגוש דן, הם ישמחו, והם יירגעו, ואיך אמר איזה פרשן אחד בתקשורת שמופיע בטלוויזיה, ואני, אין לי כידוע טלוויזיות בבית הזה, אין טלוויזיות כבר עשר שנים. היו, אני מודה, בעשור הקודם, אין אף אחת. אני אבזבז מזמני לראות את ההבלים האלה בכל הערוצים. אני משקיע את הזמן שלי בטלגרם, בג'יפ פלנט, אני קורא, אני מכין חומר, אני לומד דברים חדשים. אני צריך לקרוא את האוכל הלעוס הזה שלהם? ההפך זה משפיע עליי, בוודאי לא לטובה. אז זה באשר לממסד הביטחוני הזה, זה באשר ללבנון, מה קרה? נסראללה הבין שהממסד הביטחוני פה חלש, וזה בעיקר הכוונה למטכ"ל, הרי הם ממנים אחד את השני, כמו השופטים שממנים אחד את השני, כמו הדיפלומטים במשרד החוץ שממנים אחד את השני, כמו האקדמיה שממנים אחד את השני, איפה שיש ועדות ללא שקיפות, ממנים אחד את השני. ולכן אני, לא פוסל את העניין של פוליטיקאים, אומרים פוליטיקאים אוי ואבוי, פוליטיקאים זה אנשים שלנו, זה אנחנו בחרנו אותם, זה הציבור, אז ודאי תשגיחו עליהם, אבל מה אני רוצה שקיפות. אז חיזבאללה הבין שהממסד פה חלש, וזה עודד אותו לפתוח במתקפה בדיוק מה שאמרנו שיקרה. מה לעשות? ניסיון של ארבעים וחמש, ארבעים וארבע שנה, עוד מעט ארבעים וחמש, לא הולך ברגל. אני יודע בדיוק, ככה צד הזה אני חושב. אז אם נחזור לגרף האומלל הזה פה, כן? מסירת שטחים ימיים. כמובן הם לא מצאו שום דבר, אצבע אלוהים מה שנקרא, אבל למה זה הרגיז אותי מאוד? קודם כל, כי זה עודד אותם להעיז עוד. במזרח התיכון, מי שנותנים לו אצבע, רוצה את כל היד, הוא לא מסתפק. הרי אנחנו בעיניהם... ישות שהיא זמנית, הם רוצים לסלק אותנו מפה, לא הבנתם את זה. ודאי השיעים, ודאי בהוראת איראן, אני לא בטוח שלבנון רוצה את זה. זאת מדינה, ואנחנו נדבר על זה שהיא בצרות גדולות, אבל חיזבאללה מקבל הוראות מאיראן, מקבל הוראות מהג'יהאדיזם העולמי, הם חיים את המאדי, מה אתם יודעים, השיעים? או האחוואנה, האחים המוסלמים, הם חיים את האומת האסלאם על כל זה, על כל העולם. מה שקרה הוא, שאנחנו גם איבדנו שטח ימי עבור הדורות הבאים. הרי אתם מכירים את החזון שלי, ימים, הכל הוגשם. אנחנו נקים מאה איים בים התיכון. במים שיש לנו 140 קילומטר מהחוף. איך אמרו הערבים תמיד, והפעם הם צדקו, רק הפעם הם צדקו. העתיד של היהודים זה בים. והם צודקים. אנחנו נקים מאה איים, יהיה תיירות ושדה תעופה מהגדולים בעולם. וכל מה שאתם רוצים, מדינת ישראל תוכפל. כמובן, אחרי שניישב את יהודה ושומרון, הנגב, הגליל והגולן. אבל איבדנו שטח ימי שהיה שלנו. היום הלכו, רצו לאום, ועכשיו השטח הזה רשום לבנון. למה? ועוד בג"ץ, עבדו על בג"ץ, אותו ממסד כושל, ביטחוני כושל, שהביא לכם את שבעה באוקטובר, אותם אנשים רצו לבג"ץ ואמרו, אם לא תאשרו את זה מהר באישון לילה, תפרוץ מלחמה. אז בג"ץ נבהל ואישר. קודם כל היה גם שטח ריבוני קטן והם התעלמו מזה ויש חוק משאל עם וזה לא עבר בכנסת. הכל מהר מהר מהר. אל עג'לה מן השייטן. אה, עברנו על הכל פה עם הממסד הנהדר שלכם? אה, אני גם זוכר, פתיחת השגרירות בירושלים. אותו אחד שנותן פרשנויות בערוץ 12 ב-2018 הוא אמר זה יהיה יוני המסוכן, או יהיה המסוכן מאז 1967, ותפרוץ מלחמה איומה. נו, השגרירות שם, היא גם תגדל לשגרירות עוד יותר גדולה. ארה״ב הכירה בארץ בירושלים, ולא צריך לפחד. זה ממסד שהוא כולו חשש בישראל. חשש בישראל. מה אתם יודעים? מה, מה אתם חוששים? שהאויב יחשב. שאלה אחרונה, הזמן שלנו כבר בורח. מרדכי, מה מצב הכלכלה הישראלית?